שלום, המשך הלכות שפיכות דמים מתוך ספר ברית שלום. אנחנו עסקנו בפעם שעברה על מצבים שבהם לכאורה יהיה מותר לאדם להגיע למצב שהוא ייטול חייו של חברו, למשל חייל בצבא של מדינתו. ומה קורה במקרים של פיקוח נפש? כידוע, ביהדות ההלכה היא שפיקוח נפש דוחה קיום מצוות, חוץ משלוש מצוות. כלומר, אם למשל אומרים ליהודי, או שתעבוד עבודה זרה, או שנהרוג אותך, היהודי צריך לבחור במוות ולא לעבוד עבודה זרה, והוא הדין לגבי גילוי עריות, וגם לגבי שפיכות דמים. כלומר, אומר לו, או שתבוא על הערווה, או שנהרוג אותך, או שתהרוג, או שנהרוג אותך, אז הוא צריך למסור את הנפש ולא לבצע את העבירות האלה. מה הדין בבני נוח? הרי אין מצוות קידוש השם, כלומר מסירות נפש, לבני נוח. אבל האם יש הבדל בין עבודה זרה וגילוי עריות לבין שפיכות דמים? בזה עוסקים כאן סעיפים ט"ו וט"ז. מי שאיימו עליו שאם לא יהרוג, יהרגוהו, אינו רשאי להרוג, אף אם משום כך יהרגוהו. כן, הטענה שהייתה לקצינים נאצים במלחמת העולם השנייה, שהם הרגו בגלל שהם קיבלו פקודות, למרות שהפקודות האלה היו מנוגדות באופן ברור וגורף נגד המוסר היותר בסיסי, אז באמת התירוץ הזה לא מתקבל על הדעת לפי ההלכה. עדיף, גם אם האדם הוא לא יהודי, להיהרג ולא להרוג. אבל כאן ההבדל עם ההלכה היהודית, בין נוח שאנסוהו לעבור על איסור עבודה זרה, או גילוי עריות, רשאי לעבור, ואינו חייב למסור את נפשו על כך. מה זאת אומרת, אינו חייב? הוא יכול למסור את הנפש כדי לא לעבוד עבודה זרה, כדי לא לגלות עריות, אבל הוא לא מחויב בדבר הזה, בניגוד לחיוב המוחלט אצל בני ישראל.